שהפה שלך יוציא רק דברים טובים, לא רעים, חס ושלום, אחים יקרים. בבית שלך לא ייצאו דברים רעים. רק דברים טובים. ואת מהפה שלך ייצאו רק מילים טובות לילדים שלך. לא אתה רע, אתה אכזר, לא אתה רשע, רק מילים טובות. בונבוניירות זה נקרא. כי מי שיש לו בונבוניירות בפה, זה מה שהוא ירגיש מתוק בפה. מי שמחלק בונבוניירות, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו אותם בפה. אי אפשר שהשם יתברך ישמע תפילה של בן אדם אומר הזוהר והוא מלכלך את הפה שלו על אחרים. לא צריך את זה. השם יתברך אוהב אותנו, רוצה לתת לנו שפע. אומר לך, בוא תהיה שלם, תקרב אליי. בוא אליי, בני, בוא. תנה בני לבך לי, ועיניך דרכי תיצורנה. שהעיניים שלך יהיו על הדרך שלי. אני רוצה לתת לך שפע. אני רוצה שתלך בעולם הזה פרחן, שמח, במסיבה כל הזמן. אבל תבוא אליי, כי המסיבות בחוץ זה לא מסיבות אמיתיות. זה מסיבות, מסיבות של צבע ועשן. הכניסו אותך, לא הכניסו.